מסוק, אני מבין שזה הרכב שאני כרגע עוצר? תשובי, הרכב הראשון שמגיע אליך, כן. יש לנו מסוק פה למעלה. שמת לב? אתה ביצעת עקיפה, התחלת בקו מקווקו, וסיימת בקו לבן, נהגת משמאל לקו הפרדה רצוף. אתה כרגע נוסע לאילת. כל סטייה מנתיב שלך, כל העקיפה, זה תאונה קטלנית. אין לך לאן למעלה. התאונות הקטלניות שקורות פה זה רק מהדברים האלה. אתה רואה פה? את המהירות שלך? אתה נוסע 135, כמה איזה גביש של 90, לאן אתה ממהר? לא שמתי לב. נסיעה טובה, סע לאט ובזהירות. קיבלת דוח בגין עבירה שעקבת וסיימת בקף לבן רצוף. יש לך משפחה, יש לך ילדים באוטו, תשמור על הילדים, על המשפחה שלך, זה יותר חשוב מהכל. שיהיה לכם נסיעה טובה, סעו בזהירות. שלא נגיע לך טנדר בצבע שחור, לא לעצור אותו, אחריו מגיעים שלושה רכבים, נעצור את שלושתם. המסוק באוויר צילם אתכם ותיעד אתכם עוקפים עם משאית, לוקחים קו הפרדה, שאין למינו קו קטעים. ביצעת העקיפה מצפון לדרום, בקף, בקוף קף, סיימת בקף לבן רצוף.